אז השאלה הגדולה שכולם שואלים בשוק היא פשוטה. OpenAI, האם מדובר בעמוד התווך של כלכלת ה-AI, או שאנחנו מסתכלים פה על מגדל קלפים שעלול לקרוס. בפרק הזה אנחנו הולכים לצלול עמוק, ממש לתוך המספרים, כדי להבין מה קורה שם מבחינה פיננסית, והכי חשוב, מה זה אומר על תיק ההשקעות של כולנו. טוב, בואו נשים את הדברים על השולחן ישר מההתחלה. הציטוט הזה של פרופסור סקוט גלווי, לא יהיה איפה להתחבא, זה לא סתם. זה בעצם אומר שעם כל הסיפור הזה של הבינה המלאכותית, הנרטיב ש-OpenAI התניע, מתחיל להתפרק, ההשפעות יכולות להיות פשוט הרסניות ורחבות. וכדי להבין עד כמה הסיכון הזה גדול, תראו את הנתון הבא, 75%. זה מטורף. 3/4 מהרווחים במדד ה-S&P 500 מאז סוף 2022 הגיעו ממניות שקשורות ל-AI. זה אומר, בין אם נרצה ובין אם לא, שתיקי ההשקעות של רובנו פשוט רוכבים על הגל הזה, על הנרטיב הזה. אז איך בעצם הגענו לנקודה הזאת? איך חברה שהייתה פעם מין משחק טכנולוגי מעניין, הפכה להיות עמוד תווך של הכלכלה העולמית? היציבות של OpenAI היא כבר לא שאלה תיאורטית, היא פקטור קריטי שכל אחד שמשקיע כסף בשוק חייב להבין. בואו ניכנס למספרים. ופה חברים, אנחנו מגיעים ללב העניין. כי המספרים סביב OpenAI הם פשוט אסטרונומיים. ומה שעוד יותר אסטרונומי זה חוסר ההתאמה בין מה שנכנס למה שיוצא ולמה שהם מתחייבים. אוקיי, אז בואו נתחיל עם החדשות הטובות. ההכנסות. התחזית היא ל$13 מיליארד ב-2025. זה מספר פנומנלי, אין מה לומר. זה מראה על צמיחה מטאורית וביקוש אדיר למוצרים שלהם. עד כאן, הכל נשמע נהדר. אבל, וכאן מגיע האבל הגדול, מול $13 מיליארד בהכנסות, עומד הפסד תפעולי צפוי של $9 מיליארד. תחשבו על זה רגע. זה אומר שעל כל $1 שהחברה מכניסה, היא שורפת בערך 70 סנט. זה קצב שריפת מזומנים שפשוט קשה לתפוס. ועכשיו תחזיקו חזק, כי המספר הבא הוא זה שבאמת מגדיר את גודל הסיכון. $1.4 טריליון. זו ההתחייבות של OpenAI להוצאות תשתית ב5 השנים הבאות, בעיקר לחברות כמו אורקל ומייקרוסופט. זה פשוט מספר מעולם אחר, קשה אפילו לדמיין אותו. וכאן זה מתחיל להיות ממש מדאיג. אם לוקחים את ההתחייבות הזאת ומחלקים אותה בהכנסות הנוכחיות, מקבלים יחס של 108:1. במילים אחרות, על כל $1 שהם מכניסים, הם התחייבו להוציא $108. מבנה פיננסי כזה הוא פשוט לא בר קיים. הוא תלוי לחלוטין בצמיחה כל כך קיצונית, שזה כמעט לא מציאותי, וזה מה שמציב אותם בסיכון אדיר. אז איך לעזאזל מבנה כזה בכלל עובד? איך הוא מחזיק מעמד? ובכן, אנליסטים נתנו לזה שם, מלכודת מימון מעגלי. זה נשמע מורכב, וזה אכן מורכב ומסוכן. בואו נפרק את זה ונבין איך המנגנון הזה פועל. אוקיי, אז ככה זה עובד, שלב אחרי שלב. שלב ראשון, OpenAI הולכת לספקיות תשתית ומתחייבת לסכומי עתק שאין לה בקופה. שלב שני, אותן ספקיות, נגיד אורקל, לוקחות הלוואות של מיליארדים כדי לבנות את מה ש-OpenAI צריכה. שלב שלישי, והנה הקאץ', OpenAI משלמת להן, אבל לא מכסף שלה, אלא מכסף שהיא מגייסת ממשקיעים כמו סופטבנק. כל המעגל הזה תלוי בדבר אחד בלבד, שהשווי של OpenAI ימשיך לטפס, והמשקיעים ימשיכו לשפוך כסף. ברגע שהאמונה הזאת נסדקת, הכל קורס כמו מגדל קלפים. הסיפור הזה נשמע לכם מוכר? זה צריך. בואו נשווה את זה רגע ל-WeWork. יש פה נקודות דמיון שממש מקפיצות נורות אדומות. שריפת מזומנים מטורפת, התחייבויות ענק, ותלות במשקיע עיקרי אחד, סופטבנק, ששוב נמצא בתמונה. מצד שני, חייבים להיות עוגנים. יש גם הבדלים מהותיים. ל-OpenAI יש הכנסות אמיתיות והרבה יותר גבוהות, יש לה שותפה אסטרטגית מפלצתית כמו מייקרוסופט, והמודל של הדיגיטלי, לא נדלן פיזי. השאלה הגדולה היא, האם ההבדלים האלה מספיק חזקים כדי למנוע קריסה דומה? אוקיי, אז הבנו את הסיכונים בתוך OpenAI, אבל עכשיו נחזור לשאלה הכי חשובה מבחינתנו כמשקיעים. So what? מה זה אומר על תיק ההשקעות שלנו? איך קריסה אפשרית של החברה הזאת תשפיע על השוק כולו או על המניות שאנחנו מחזיקים? הדבר הראשון והכי חשוב להבין הוא שהמכה הראשונה לא תהיה כלכלית, היא תהיה פסיכולוגית, מה שנקרא הלם נרטיבי. כלומר, כל הסיפור היפה שדחף את השוק למעלה בשנה האחרונה, סיפור ה-AI, פשוט יישבר. כל האמון, כל ההייפ סביב התחום הזה, עלול להתעדות בין לילה. אז בואו נהיה פרקטיים.
איך הלם נרטיבי כזה יפגע במניות הגדולות ביותר, מה שנקרא 7 המופלאות, אלה שכנראה נמצאות בתיק של רובנו. אוקיי, אז כמו שאפשר לראות, הסיפור פה מאוד לא אחיד. יש לנו 2 קבוצות עיקריות. בקבוצת הסיכון הגבוה ביותר נמצאות מייקרוסופט ואנווידיה. מייקרוסופט תקבל מכה ישירה וכואבת, גם בהשקעה וגם אסטרטגית. אנווידיה תאבד לקוח ענק, וכל נרטיב הביקוש לשבבי AI שלה יעמוד בסימן שאלה. מצד שני, יש את המרוויחות הפוטנציאליות, גוגל ואמזון. גוגל פשוט תראה את המתחרה הכי גדולה שלה נעלמת, אמזון תוכל להציע את השירותים שלה כחלופה. איפשהו באמצע נמצאות מטה ואפל, שהאסטרטגיות העצמאיות שלהן די מבודדות אותן מהסיפור. וטסלה, היא בעיקר תסבול מהסנטימנט השלילי הכללי סביב הייפ טכנולוגי. אז בואו נסכם. מהן התובנות המרכזיות שצריך לקחת מכל הניתוח הזה, כדי לחשוב קדימה על הסיכונים וההזדמנויות? אלה בעצם 4 התרחישים המרכזיים שצריך לשים אליהם לב, אלה שיכולים להצית את המשבר. 2 הראשונים הם הכי סבירים. הראשון, מודלי קוד פתוח הופכים להיות כל כך טובים, שאף אחד לא מוכן לשלם את הפרמיה על המודלים של OpenAI. השני, פשוט מאוד, התחרות. גוגל, מטה או מישהו אחר פשוט עושה עבודה טובה יותר ולוקח להם את השוק. 2 התרחישים האחרים הם עצירה בצמיחה או התפוצצות כללית של בועת ה-AI. אלה הדברים שצריך לעקוב אחריהם. וכל זה מביא אותנו למבט הסתברותי על העתיד. אז נכון, התרחיש הסביר ביותר עדיין נחשב הצלחה, עם 45%. אבל, וזה אבל חשוב מאוד, אם מסתכלים על 2 התרחישים האחרים ביחד, דעיכה מנוהלת או משבר וחדלות פירעון, מקבלים 55%. כלומר, יש יותר סיכוי שמשהו ישתבש מאשר שהכל ימשיך כרגיל. וזה סיכון ממשי מאוד שחייבים לקחת בחשבון. וזה משאיר אותנו עם שאלת סיום למחשבה. האם ההתפוצצות של הבועה הזאת היא בהכרח קטסטרופה? או שאולי זה דווקא תיקון בריא שהשוק צריך, כזה שינקה את כל ההייפ המוגזם וישאיר רק את החברות עם ערך אמיתי. השאלה החשובה עבורנו כמשקיעים היא לא רק אם זה יקרה, אלא מה אנחנו עושים ביום שאחרי. מה יצמח מתוך כל זה, ואיך אפשר להיערך כדי להיות בצד הנכון של ההיסטוריה. תודה רבה על ההקשבה,